נגד ההפיכה השיפוטית. מחאה נגד ההפיכה השיפוטית. אנחנו, האוכלוסייה הערבית, נעשה את הכל בשביל שהציבור שלנו עוד ישתתף וישתתף במחאה החשובה הזו. המצב הוא רע, אבל אנחנו לא רוצים שהמצב יהיה יותר רע. אנחנו לא רוצים עוד שני שופטים פשיסטים. אנחנו יודעים הרבה דברים רעים על בית המשפט, אבל יש דבר שצריך להגיד לזכות בית המשפט העליון, שכל פעם שוועדת הבחירות פוסלת אותנו, בית המשפט העליון מחזיר אותנו. חייב להגיד את זה. בפעם האחרונה בעניינה של היבה יזבק זה עמד על שופט אחד. האם האינטרס שלנו עוד שני שופטים פשיסטים או עוד שני שופטים דמוקרטיים? ברור שהאינטרס של האוכלוסייה הערבית ושל היהודים הדמוקרטיים עוד שני שופטים דמוקרטיים נאורים. לכן האוכלוסייה הערבית מכל מיני סיבות צריכה להשתתף בהפגנות